אבל נתחיל עם האירוע של כנפיים של קרמבו, תנועת הנוער שמיועדת לצעירים עם צרכים מיוחדים, והצליחה לגייס למופע התרמה השנתי שלה רשימה באמת מפוארת של אומנים, שכל פסטיבל מוזיקה היה חולם עליה. אורן דולפין נשלח לאירוע עם מיקרופון, לא מקרמבו, ופגש שם את נינט שעדיין לא התאוששה מהחיקוי שעשה לה ירון ברלד, והיא גם חשפה משהו מהתוכניות שלה לחתונה. כנפיים של קרמבו היא אחת התופעות המרגשות שיש לנו בארץ. מדובר בתנועת נוער לילדים עם מוגבלויות שהוקמה ב-2002 על ידי עדי אלטשולר בת ה-16, והיום היא כבר מונה 22 סניפים בכל רחבי הארץ. וואו, כמה אנשים יש פה. מוכנה ל-8,000 אנשים? אני מוכנה since I was born, man. זו השנה השלישית שהתנועה מקיימת את מופע הקיץ שלה, שכל הכנסותיו תרומה לפעילות התנועה, וגם השנה הם הצליחו לגייס את מיטב הסלבריטאים למען המטרה הזו. אתה בא לראות אותנו היום, פים? הכל התחיל בקמפיין תמונות ויראלי ומתוק במיוחד. המשיך בפרומו שהגשים לפחות לירון ברלד את החלום להיות נינט לכמה דקות. תברכי, תברכי, רק תבואי, תברי אליו. ונגמר באצטדיון מלא בקהל אוהד. את האירוע הנחה אייל קיציס, הפעם נטול ברלד. ברלד, באירוע כזה זה כבר קצת too much. אתה רוצה מתישהו, אתה יודע, רגע, אוקיי, בסדר. שנייה, בוא נירגע כולנו ונהנה. יש משהו בכנפיים של קרמבו הזה, אני לא מצליח עוד לשים את האצבע בדיוק מה, אבל שאף אחד לא אומר להם לא. השנה באמת, יש פה רשימה של הופעות, חבל, תשמע, מכרו פה יותר מ-8,000 כרטיסים. אתה יודע כמה פעמים קיסריה זה? זה פסיכי לגמרי. אתה יודע למה קוראים לזה כנפיים של קרמבו? לא, האמת שלא. קודם כל בגלל שילדה בת 16 המציאה את השם הזה. וחוץ מזה, בגלל שהרי קרמבו לא עוטפים במכונות, אי אפשר לעטוף את הדבר הזה במכונה, חייבים אחד אחד לעטוף עם העטיפה המיוחדת שלו, וזה מה שעושים בתנועה הזאת. על הבמה עלו אחד אחרי השני אושיות רוקנרול מקומיות כמו מוניקה סקס, אסתרדה, שבק סמך ומוש בן ארי. גם נינט נתנה את חלקה באירוע, למרות שעל צילומי הפרומו היא ויתרה והשאירה את קיצי עם ממלא מקום חינני. קו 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 קו. תשמע, זה היה גרוטסקי ברמות שבאמת, אני ראיתי את זה ואני פשוט לא ידעתי אם לצחוק ולפקוד, אבל זה היה כל כך מצחיק. את ההיעדרות שלה מצילומי הפרומו אפשר להסביר בנוכחות לצילומים של פרומו אחר, שעלה השבוע והצליח לעורר מיני סערה. אוף אוף מפה, תן לי, הרי את מקודשת לי. איך הייתה הרגשה ללבוש לבן? תראה, השמלה הייתה נורא מכוערת. כאילו, אתה יודע, אמרתי, אוקיי, את השמלה הזאת אני לא אלבש לחתונה, בטוח שלא. האמת שאתה יודע מה מצא חן בעיניי? הגרבונים לרגליים. זה היה, את זה אני ממש שוקלת בחיוב. והכובע. מלבד אלה שהופיעו, הגיעו לאירוע גם כמה מפורסמים שהיה חשוב להם לבוא ולתמוך, למרות שהם לא מצטיינים בשירה. בעיקר מתרגשת להיות פה. באמת. מדהים. וזה באמת, אני יכולה להגיד, לתפארת מדינת ישראל. חשוב, חשוב, כנפיים של קרמבו. כנפיים של קרמבו, כן. קרמבו. Happy to be here again and help out. ערב כזה ואירוע כזה, שהוא אירוע חשוב נורא ואירוע צדקה, בעצם מבוסס סביב רוקנרול ולהקות, וזה כיף. את הטאצ' הקומי לערב נתנו הצמד אלתרמן וגרייניק, שעלו כדי לגרום לילדים לחייך. ביקשו שאני, במקרה אבי ואני, סליחה, זה אנחנו משחקים פה טניס. אמרו לנו שזה משהו של ילדים שזקוקים לתמיכה והציעו לנו המון כסף, אז באנו. ועד שקנינו את היוקלל הזה על הופעה, אנחנו כל פעם רבים מי יסחוב אותו. ואתה לא מבין, זה כמעט מפרק לנו את הזוגיות. כן. אני סחבתי את היוקלל לי פעם שעברה! זה זמן לכאורוגרפיה, שבת עיניים וססם ממני הישועה. אין ספק שהיענות הגורפת עזרה לא רק להשיג את התרומות הנדרשות, אלא גם נתנה לאנשי התנועה הרבה אוויר בכנפיים.